כי שירי הוא בת קול ברוח, מכתבי השלוח, מסילת חיי, געגוע, התפילותיי. כי שירי הוא עלה ברוח, הנידף השחוח, החופש הגדול של כיתה א', של לעלות לכיתה א'. מה את זוכרת? הוא היה, אבא שלי היה מאוד עסוק, אז זה היה לו את כמה דקות הזה, האלה בבוקר, לקחת אותי לגן ואת אח שלי לבית ספר, לקנות לנו איזה משהו בדרך ופשוט לתת לנו נשיקה וללכת. ופשוט לחזור הייתי מחכה לו תמיד שהוא היה חוזר מהעבודה ובשביל לראות אותו וללכת לישון. אבל הזמן היחיד, כאילו, היחיד שאני זוכרת שהוא באמת היה מטייל איתנו ונהנה איתנו זמן רב, זה היה בימי שבת ושישי בערב. אני זוכרת את היום הזה. אני זוכרת אותו מאוד. אין כל כך הבנה של ילדה בת שש. זה לא... שאמא שלי סיפרה לי את זה, זה היה... היה לי כזה... בלאקאוט כזה באותו רגע. אבל פשוט פרצתי בבכי. פרצתי בבכי וזה... זה ברור, ברור שהבנתי איזה חיילה קטן. אבל... כל עוד שהייתי קטנה אז לא כל כך הבנתי ולא היה משמעות לזה. אבל רק כשהתחלתי לגדול, הוא באמת... התחלתי להרגיש את ה... את החוסר הזה בבית, את החוסר הזה שאין אבא, שאת נמצאת עם חברות. ימי שישי אנחנו יושבים כולם בשולחן, מספרים סיפורים על אבא. וזה כן, בכל מקום יש את התחושה הזאת של אבא שלי. במיוחד שאת שומעת סיפורים מהחברות שלך. כל היום אבא ואבא, ולי אין מה לספר. וזה מה שהכי כואב לי. מה קרה לזה? הוא תמיד כאילו היה אומר לי, היינו יושבים ביחד בערב, בבוקר, בשישי, בשבת, בכל זמן פנוי, והוא תמיד היה אומר לי, וואו, ביבה כמה את מכוערת, והייתי אומרת לו, וואו, ביבה כמה אתה מכוער. וזה היה הקטע שלנו, שאני מזכרת את זה, ו... זה דבר שאי אפשר לשכוח. הבת קטנה היא גם, בדרך כלל אומרים, הבת הקטנה היא הבת של אבא. כן, מאוד. זה, יש משהו מחזק בזה שאת מרגישה שכולם יחד איתך בכאב שלך ביום הזה? כן. כי אני חווה את הרגשות האלה כל יום, ובכל רגע ובכל דקה. ואנשים מרגישים את זה רק ביום הזיכרון. הם מרגישים, שומעים סיפורים, אז הם פתאום נפתחים להם העיניים. אז אני כן מרגישה שבאיזשהו מקום, כולם איתי באותו יום הזה, כולם מרגישים משהו. מדברת אליו לפעמים? כן. מה את אומרת לו? יוצא לי לדבר איתו, וכאילו לחשוב עליו, זה... מחשבות כאלה של אני צריכה אותך עכשיו, למה אתה לא פה? זה מלא שאלות שאף אחד לא יכול לענות לך עליהם. אז זה רק... זה נשאר שאלות פתוחות או שאת מוצאת את התשובות? זה נשאר שאלות פתוחות. כי זה כבר קרה.
זה לא משהו ש... אין מה לעשות עם זה. צריכים להמשיך ולהתמודד עם זה. הלב מסרב להאמין שעברו כבר 10 שנים. 10 שנים שאתה כבר לא איתנו, לא בטוב ולא ברע, לא בשמחות ולא בעצב. 10 שנים שחסרונך פצע את לב כולנו. 10 שנים שצחוקך לא נשמע יותר, דאגתך ואהבתך האינסופית לא עוטפת אותנו יותר. לפעמים אנחנו חושבים שיום אחד תחזור, הרי נסיעות לא נמשכות כל כך הרבה זמן. אבל זה ברור לי שנסעת רחוק ולא תוכל לחזור עוד לעולם. אבא, אנחנו מתגעגעים אליך. אתה ואנחנו יודעים שהמילה הזאת לא אפשרית. אבא, תחזור. התקווה הזאת שאולי מתישהו נראה אותך לא תיפסק לעולם. עם ההרגשה הזאת אנחנו נחיה עד יומנו האחרון. אבא, תנוח על משקפך בשלום. אמנם עברו 10 שנים, אבל כולנו באיזשהו מקום נשארנו, שם איתך. כל אחד עם הזיכרון המתוק שנשאר לנו ממך. לכל המקומות שאליהם הגענו, ולכל המקומות שאליהם נגיע, תגיע גם אתה. אוהבים אותך המון ומתגעגעים עד עומקי נשמתם. ופני